אנחנו דיברנו לפני רגע על ההפגנות, יש הפגנות נגד הגיוס, השאלה אם זה נעשה על פי גדולי הדור אז, או לא, אני לא יודע, אני לא מעורב בהם, אני רוצה רק כאן, מישהו הביא לי בדיוק עכשיו דבר שדרוש התייחסות באמת, מדוע, מה קרה כאן? בזמן שהפגנתם 170 חיילים ושבועון לאחר החרדי, אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני בזמן הנכון פרשתי מהנחל חרדי, ברוב כאב וברוב צער, אני עשיתי את זה כמחאה נגד כפייה שרוצים לקרות, אבל אני רואה שגם אני חייב להיות קצת מהצד, כי אני לא יכול לתפוס שום צד כאן. אני בעד שהלאה, אני ממשיך הלאה לטעון ש-15 שנה שאני עזרתי לנחל חרדי לא היה לחינם, אני מודה לקדוש ברוך הוא שעשיתי את זה, בגלל שאני פגשתי הרבה חיילים שקיבלו הרבה תועלת רוחנית. היו חיילים שבאו אליהם, אמרו, נכנסתי חילוני, יצאתי דתי. זה היה נחת רוח הכי גדול שלי נגד כל מה שסבלתי והפסדתי בגלל שליוויתי אותם. אני רואה כאן משהו כזה שהביאו לפניי, ואני רוצה להתייחס אולי לזה. בזמן שהפגנתם, 170 חיילים הושבעו לנחל חרדים. מחזור הגיוס הגדול ביותר הושבע בבסיס הנחל בבקעת הירדן. רב הגדוד, אם תהיה הידברות, נראה גיוס גדול של צעירים חרדים. זה נכון ולא נכון, זאת אומרת, זה תלוי בדבר אחד. אם הממשלה תבין, וזה אני ביקשתי כבר, דיברתי גם כן עם יושבת ראש ועדת שקד, הייתה איילת שקד, דיברתי איתה אישית, אמרתי להם דבר אחד, תדעו לכם, אם יהיה הידברות, אפשר לסדר הרבה דברים. גדולי הדור ודאי ימצאו כל מיני ימצאו את הפתרונות הנכונים לכל דבר ודבר, בתנאי אחד שיהיה הידברות. אני אקריא לכם את המאמר הזה ואני אנסה קצת לחשוב מה כאן השתנה הדברים. כ-170 חיילים חרדים הושבעו ביום חמישי בערב לגדוד הנחל החרדי. ביום חמישי, בשעות אחר הצהריים, בזמן שמות הפגינו ברחבי הארץ במחאה נגד מצב בין הישיבה וחוק הגיוס, כ-170 חיילים חרדים הושבעו בבסיס פלס נחל בבקעת הירדן. מעניין שהמילה פלס, מול הפלס, עיתון פלס שנלחם בהם, אולי פה יש הבלבול הגדול, המשמש כיום להכשרתם של נחל החרדי נצח יהודה. מדובר במחזור הכי גדול ביותר שהושבע עד היום בבסיס. פה אני רואה שדבר חדש, כי בבסיס לא הושבעו אף פעם, אלא היו משביעים אותם בגבעת התחמושת. כנראה בגלל המהומות העבירו את זה מגבעת התחמושת אל הבסיס. והבקעה. אל הטירונים הצטרפו גם עוד בני משפחה שהגיעו בחמישה אוטובוסים מירושלים ומרכזים חרדים נוספים, תוך שהם חולפים על פני מאות המפגינים שניסו לחסום את הכניסה לבירה במחאה על גל הגיוס. הרב בר חיים מעמותת הנחל חרדי אשר מלווה את החיילים שהושבעו אומר, מדובר במחזור הגדול ביותר שהושבע עד היום בבסיס. זה לא, אף פעם לא השביעו בבסיס, תמיד השביעו בגבעת התחמושת, אבל כנראה בגלל רצו למנוע מהומות, אז העבירו את זה מגבעת התחמושת אל בקעת הירדן. אל הטירונים הצטרפו גם מאות בני משפחה שהגיעו בחמישה אוטובוסים לירושלים וריכוזים חרדים נוספים, תוך שהם חולפים על פני מאות המפגינים שניסו לחסום את הכניסה לבירה במחאה על הגיוס. הרב בר חיים, עמותת הנחל החרדי אשר מלווה את החיילים שהושבעו, אמר כי שני המאורעות המנוגדים הללו, ההפגנות מצד אחד וטקס השבעת החיילים מצד השני, מרגישים בצורה הטובה ביותר את מה שאנחנו ואת מה שצה"ל אומרים כבר שנה שלמה. אם יהפכו את גיוס החרדים למלחמת דת, אז אף חרדי לא יתגייס מכך. ויהיו הפגנות. אך אם תהיה הידברות ובנייה של מערכות גיוס בשיתוף פעולה, נראה גיוס גדול של צעירים חרדים שאינם מתאימים לשבת וללמוד בישיבה כמו שראינו היום. זה היה גם הסיסמה שלי, אבל אני יודע שהיום כשיש מהומות והשפיות לא בדיוק מובילה כאן את העניינים, אלא רואים בזה מלחמה, ומלחמה יודעים שלא תמיד הדברים נעשים בצורה הגיונית. ולכן זה מסוכן. אני מודה לקדוש ברוך הוא שעד היום מה שעשיתי, שזה אני חושב שהיה לזה תועלת, וגם אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני עכשיו לא בתוך העין הסערה, כי אני לא מבין מספיק, אני לא איש ציבור ולא איש של פוליטיקה, אני רק אדם פשוט שליוויתי את החיילים בגלל שרציתי לעזור לחיילים האלה להיות יותר חיילים שהם שומרים תורה ומצוות, יותר לחזק אותם.
אבל בבנותינו שעכשיו יש מלחמה, אני, אם אני אהיה שם, אחשב כצד במלחמה. אני לא צד במלחמה, ואני מודה לקדוש ברוך הוא. לא ידעתי שצריך, שהפרישה שלי תשרת אותי. אני חשבתי שזה לא תשרת אותי כלל וכלל, אלא הקרבתי את הניסיון. שאלו אותי באמת, איך אני מוכן לוותר על דבר שהקרבתי כל כך הרבה למענו, אם אני לא ארגיש ריקנות ולא ארגיש צער גדול על, על מה שעזבתי, דבר שהקרבתי בשבילו הרבה. אמרתי לו, נולד תורתך שעשורה יעזוב אותי בו. אני, יש לי ברוך השם את הלימוד, ותורה תמיד משעשעת אותנו, נותנת לנו את החיות, וכשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אני האמנתי שאקבל שכר על הפרישה, ואולי זה השכר. אני עכשיו לא צעד במחלוקת, ברוך השם, אני אדם שלא באף צד. חזרתי ללימודים, אני יושב ולומד, אין לי שום קשר אל המחלוקת הציבורית. אני רק מצטער עד למאוד שיש כזאת מחלוקת קשה שמפלגת את עם ישראל, וזה דבר קשה מאוד. אנחנו צריכים להתאחד כל המחלוקת שבתוכנו היא הרס. ואני מתפלל לקדוש ברוך הוא שהדברים האלה ייגמרו מיידית, ואנחנו רק נחזור לשלום. כתוב תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות, להתאחד ביחד כל הציבור, ולשבת ולדון את כל השאלות הציבוריות במשותף, ביחד, הן ביחד בתוכנו, הן ביחד מול הצד השני. רק כך אנחנו נוכל לפתור את הבעיות. זה צריך לזכור. מי שחושב שבמלחמה, במאבק, הוא יצליח, הוא רק יפסיד. אני זה הסברתי גם כן לילד שקד. אמרתי לה ככה, ודאי שאנחנו ננצח, אין ספק, אם ילצו אותנו, רק אנחנו ננצח, אבל כולנו נפסיד. אם לא תהיה הידברות, כולנו נפסיד. זה לא הדרך. הדרך הוא שצריך פה, הדברים חשובים מאוד, דברים רציניים מאוד. רק בהידברות משותפת אפשר לפתור בעיות. גדולי הדור קשובים לכל שאלה, גדולי הדור אכפת להם כל דבר, ואני יודע גם כן שמצידם, כל ההצלחה של הנח"ל החרדי, שאני הייתי מההקמה של הנח"ל, הייתה רק בגלל דבר אחד. כולנו ישבנו ביחד ושברנו את הראש על כל בעיה במשותף, הצבא והרבנים. לא היה שם אנחנו ואתם, אלא הייתה רק אנחנו. כל אחד חשב מה צריך לעשות בצורה הכי נכונה שיהיה טוב לכלל ישראל. וזוהי הסיבה לדעתי שזה כל כך הצליח. ברוך השם, זה היום היחידת, אולי היחידה הכי חשובה של צה"ל, אבל כל ההצלחה שלה הייתה בגלל שהכל נעשה בהידברות של שעבודה סוירה, ועניינים אלה לא היו חפוזים ולא נעשו בצורה לא מבוקרת, אלא זה היה שיתוף פעולה מכל הכיוונים, מכל הצדדים, וגם בהנחייתם של רבנים חשובים מאוד של גדולי הדור, וזה מה שהצליח. רק זה הדרך היחידה. כל מי שחושב שבמלחמה אנחנו נרוויח, טועה. מלחמות בדרך כלל רק גורמות נזק, וחבל שאנחנו נמצאים בעידן של מלחמה. על זה אני מודה לקדוש ברוך הוא שאני לא צד בעניינים. אני עכשיו אדם פרטי, שום קשר אין לי לא לצד זה ולא לצד זה.